אני שומע את הרב שדיבר פה מקודם, אני שומע לרגע את עצמי, ואני אומר, תראה מה מזכירים לאדם אחרי 120, בין עברו 30, בין יעברו 70, 80, 100, מה מזכירים אחד לשני פה? מה מזכירים אחד את השני פה? אף אחד פה לא ישמע לעולם שהבחור שנפטר, או האבא אחרי 120 שיפטר, אף אחד לא שמע בשום סוכת אבלים שמזכירים איזה נעליים נעל המנוח, או איזה רכב הוא נסע בו, או איזה בגדים הוא לבש. את זה לא מזכירים בסוכת אבלים. לא יזכירו לאף אחד ממכם איזה גבר וקרביץ הוא היה, וכמה בחור טוב הוא היה. את זה לא יזכירו אחרי 120. שום דבר שתקנוס לך, אומרת הגמרא, לא יזכירו לך. מה שלקחת לעצמך, נתת לעצמך, אספת לעצמך, קנית לעצמך, אומרת הגמרא, טוב ללכת אל בית האבל מאל בית משתה, כי זה סוף כל האדם והחי ייתן לליבו. שם תגלה שאתה לא לוקח כלום. פה תגלה שהדבר היחיד שאתה לוקח זה לא מה שלקחת, אתה לוקח רק את מה שנתת. שפה מזכירים את בן, כולם מזכירים כמה הוא עשה ל, כמה הוא נתן ל, כמה הוא תמך ב, כמה הוא עזר ל. אף אחד לא מזכיר למנוח כמה הוא עזר לעצמו. כי מה שעזרת לעצמך, זה לא שלך. מה שנתת לאחרים, כל החיים יישאר שלך. הדבר היחיד שאדם לוקח איתו, זה טוב שם, משם הם טוב. ויום המוות, מיום היוולדו. מה זה שם טוב, אומרת הגמרא? אומר קהלת זין אלה א', טוב שם, משם הם טוב. הכוונה, טובים מעשיך מכל הישגיך. מה שאתה עשית בחייך במעשיך, זה השם שלך. לא קנה לאדם עצמו שם, אלא על פי מעשיו. שקוראים ליוסי הצבאי, יוסי הצבאי, זה כי הוא צובע בתים. ושקוראים לדוד החשמלאי, כי הוא עושה חשמל. ושקוראים לפלוני בשמו, שמות כאלה ואחרים, זה על פי מעשיו. ושאתה שומע מי היה הבחור הזה, שמעשיו היו רק לעזור ולתת, אתה מבין שזה רק מה שלוקחים איתנו. זה מה שניקח איתנו אחרי 120. לא את מה שאספנו לנו, אלא מה שנתנו לאחרים זה שלנו. חשבון מתמטי תורני הוא חשבון כזה. קנית 20 אבטיחים, נתת 8 אבטיחים לשכנים שלא היה להם, כמה נשאר לך? 12. לא, זה לא החשבון. נשאר לך 8. כי מה שאתה אכלת זה שלך לשירותים, אבל מה שנתת לאחרים זה שלך לעולמי עולמים. זה חשבון תורני.